must growler. אוקיי, מוריס. בוא נעשה את זה קל, מהיר ופשוט לכולנו. מה עשית בלילה של ה-17 בדצמבר? לא זוכר. אתה לא זוכר? לא זוכר כלום. קטריאל, הוא לא זוכר. אולי זה ירענן לך קצת את הזיכרון. נזכרתי. ישבתי בפאב של צ'רלי השועל. מה עשית שמה? לא זוכר. קטריאל, הוא לא זוכר. אולי זה ירענן לך קצת את הזיכרון. נזכרתי, ישבתי עם ג'ימי הנקניק, עשינו קומבינות, העניינים וזה. יופי, יופי לכם. מה ג'ימי הביא לך? מה, לא זוכר. הוא לא זוכר עדיין. אולי זה ירענן לך קצת את הזיכרון. נזכרתי, ישבנו ועליזה רגל עץ נתנו לנו משלוח של 400 חולדות ממולאות באמבה. עוד פעם חולדות ממולאות באמבה? מה עשיתי? אבל אמרתי לך לא לעשות זה יותר! מה, לא אמרת? את מדסת נגד החוק! מה עשיתי? מה אתה עושה? אל תצעק עליי! אל תצעק עליי! אל תצעק עליי! אל תצעק עליך! לא, למה? מי אתה שתשאל אותי את כל השאלות האלה? למה? כמה זמן אתה שוטר? מה זאת אומרת? לא זוכר כמה זמן. לא זוכר? אולי זה ירענן לך את הזיכרון, קטריאל! וואלה, נזכרתי פתאום. פתאום נזכרתי, הכל חוזר אליי. אני שוטר 5 שנים. ומה עשית לפני שהיית שוטר? לא זוכר. קטריאל! אולי זה ירענן לו! יש לי תמונה מעורפלת פתאום. אני הייתי מוכר סברסים במגרש של הפועל תפרירים חולון. איך קראו לך באותה תקופה? יוסי שטינה. ואתה יוסי שטינה המפורסם מהמגרש של הפועל צפרירים? בטח, מה? אתה זוכר אותי? לא. אולי זה ירענן לך קצת הזיכרון. נזכרתי, אתה יוסי שטינה מהמגרש של הפועל צפרירים חולון. אבל איזה תקופה, אה? בוא'נה, אתה זוכר איך הייתי מביא אותה בפיפי באמצע המגרש אחרי כל גול? כל הקהל, וואו וואו. כן, את זה אני דווקא זוכר. אתה זוכר? יפה זכר, אתה מגיע לך פרס כזה. וואלה, תודה. יופי של דבר. איזה תקופה, עכשיו שאנחנו, תרשה לי לחזור לנושא הקודם, אם לא אכפת לך במטות, אבל שתגיד, עליזה רגל עץ, תגיד לי. היא הביאה את הסחורה שקיבלה את זה מהבוס של הזד הצולע. יש לי בלאקאוט פתאום. יש לו בלאקאוט, קטריאל. אולי זה ירענן לך קצת את מערכת התאורה. דין, קטריאל. בוא נעלה פה. בוא, יש עליך קצת כסף? לא. מה לא? איפה שמת את הארנק שלך? לא זוכר. הוא לא זוכר, מוריס. אולי זה הרענו לך את הזיכרון, קטריאל. בטח, הבאתי אותו לסטלה ממחלק סמים. בוא נעמה לך ולסטלה מהמחלק. לא זוכר. לא זוכר? אולי זה הרענו לך את הזיכרון. אנחנו עושים ביחד אמבטיות. בוא נע, מוריס, מאיפה יש לך את הברבז הזה? ירושה. ממי? לא זוכר. הוא לא זוכר, קטריאל. אולי זה ירענן לך קצת את הזיכרון. זה מסבתא שלי, בוא הנה, מאיפה יש לך את התמונה של סבתא שלי? וואלה, לא זוכר. לא זוכר? אולי זה ירענן לך את הזיכרון. וואלה, את התקופה שאני וסבתא שלך ישבנו חזק, איזה נמרה. מה? וואו, אישה בת 70, לא תאמין, לא תאמין. תגיד לי, אתה לא מתבייש? מה? אתה לא מתבייש? אני לא כך זוכר אם אני מתבייש. אולי זה ירענן לך את הזיכרון. תגיד לי, מה אתה ירית בו, הרקת אותו עכשיו? אני לא זוכר. לא זוכר? אולי זה ירענן לך את הזיכרון. כן, אני נזכר, אני יריתי בו. אני זה שיריתי בו, כן. רק למה הביאו אותי לכאן, אני לא זוכר. למה יריתי בו, אני לא... לא יודע, אולי אני אקח כמה דברים, ירעננו לי את הזיכרון קצת.